שלום. שלום. אנחנו בדרך לרופא שיניים, לדוקטור רוני עמיד. יש לי תור עם האורתודונטית שירי, דוקטור שירי קופרמן. לא יודעת מה לעשות, נראה לי שמים לי גומיה או משהו. איזה מקווה שלא יכאב לי, כאילו שלא... שאני לא עוד פעם לא אוכל לאכול. כזה. שלום יפה. באתי לשמלת השבת לכבודכן. מה ירזית? היי, בנוש. מה המצב? לגמרי בסדר. האמת, שמו לי גומיה. שזה בסדר. זה בכלל בכלל לא כאב. הרבה מכן שאלתם אותי למה בעצם אני עושה גשר. אז הרבה פעמים, כאילו אתם מכירות אותי רק מהצד הימני שלי, אבל כאן בעצם יש לי בעיה במנשך, ששן אחת בולטת, ובעצם כל הלסת התחתונה יוצאת, כאילו עולה מעל הלסת העליונה, במקום שזה יהיה הפוך בצד הזה. נקרא מנשך מספריים. אז מתקנים לי את זה כדי שיוכלו לעשות לי ציפויים. ועכשיו עוד יותר יש לי צדיק בגלל הגומיה, אבל בסדר. טוב, נראה לי נלך לאכול משהו. היה מגניב. היי. לא. אז... ואני... אז... אנחנו כאן במסעדת רונג'אן. באמת שרצינו לבוא למקום הזה באשדוד כבר הרבה זמן, אף פעם לא יצא. מסעדה תאילנדית, אני אף פעם לא אכלתי פה, אבל שמענו שהיא כאילו בין הטובות בתאילנד. וזהו, אנחנו הולכים עוד מעט לאימון ביחד. חבר של בן הזמין אותנו להתאמן אצלו, הוא פתח סטודיו חדש, נכון? בזו. אז הוא הזמין אותנו לאימון זוגי, ואנחנו נלך. ועכשיו אני מתחרדת שלא הבאנו את הרחפן, כי השם יצא. לא נורא. אבל איפה זה בכלל הזו? חולון שמאלה. לא נכון. אם אתה בא מצריפים, זה לפני חולון ימינה. אם אתה בא מצריפים, זה ימינה. לא משנה, בקיצר, אז אנחנו מתקים לנו. ואז, יהיה לנו טעים. איזה משחק מפגר, אמרתי. מה? ארוחת בוקר טוב. בוקר טוב, מה? מה זה? הכי חריף בארץ. תגיד. הלשון שלי יש, תראה. הלשון של אף הלבנית. אז קרה. זהו, לא עמדתי בזה. יואו. הולך להיות לך אש. אני מתה. היי! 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 אני מפרגן לאח שלי היקר. תציג את עצמך. אני דוח יאל, זה חבר בשביל מה להאמין. בא לקחת לו קצת אחוזי שורן. אין, אין שורן, אין. אתם באים לקראת החתונה.
הגיע הזמן. ואני באתי לקרוא להם את התחת. כן, היא באה במיוחד לתת פה... עד לעזור, אם מישהו לא יודע איפה זה גדול לעזור. בוקר טוב, אז אני הולכת להשתלט על כל מה שקורה כאן בעוד 3, 2, 1 בום, הכל מסודר ונקי, ועכשיו אני הולכת להתאפר. היי, אז אני באתי כאן להפתיע ילדה מהממת. אמא, שלום. היי, היי, שלום. היי, שלום. באמת שאני... שירו אותי אבל. כן, שירו אותם אותי. רגע, מדמיין לך. מזל טוב. רוצה להסתכל על הקלוב? אני כאן עם רותם. רותי עוד בא עם מיקרו. תודה רבה לתום בנעמה שבא והפתיע עם מתנה. בוקר טוב, אז אני בדרך, וואי, רואים בכלל? כן, אני בדרך לחיפה. אני הולכת להיפגש עם שירני, אהובתי, אחותי, סתם, היא לא באמת אחותי, היא חברה מאוד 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 טובה שלי, היא מלונדון, והיא באה לארץ לבקר את המשפחה שלה, אז בגלל שיש בעיה ברכבות, כן, אדון בן, אנחנו מצפים שתתקן את זה. אז אני נוסעת לחיפה להיפגש איתה, ויהיה לנו כיף. ואז אני אסוף את בן מהעבודה, כי בן עובד בחיפה, ואז פשוט נבלה ביחד, ויהיה לנו פן. אני לקחתי איתי את ה-Double Zero Pro, שזה המשקה מואשר בחלבון. זה בעצם אייס קפה עם 0% שומן, ולא יודעת, 0 תחליפי סוכר, קיצר, טוב, אני אוהבת את זה, not sponsored, אבל אני יודעת שאתם אוהבות לדעת מה אני אוכלת ומה אני שותה, וכן, אז אני מאוד אוהבת את הדבר הזה. כדאי שאני לא אפתח את זה בזמן נסיעה ואני אחכה לרמזור אדום, כי לא בא לי שזה יישפך על המכנסיים בצבע בז שלי. Thank you.
תתלהבי קצת. אני מתלהב, אבל אני שמין. אני שמין. אז שיר בארץ. בארץ. ואיך כיף, ואיך יפה פה אני. נסיקה. נסיקה. אלק, נסיקה. תראו את יופי. היא בהיריון. היי גרפרנד. תגידי לי מי, גם אם זה שהיא ישראלית, היא לא הייתה יוצאת על ההורים מעורבים, מתמעורבים את הפרופים. It was bigger. אני שכחתי את זה. And you put it on the table. It was bigger. Let me choose. אבל החזירו את זה, עכשיו זה כמו פעם. חמודים. נסקה זה ככה. נראה לי איך זה שם ככה. תודו לי. בקיצור, יש מקום שאני הולכת אליו קבוע. ויש שם עוגת פאי תפוחים הכי טעימה בעולם, שמגישים את זה ככה מפאי תפוחים חם, לוהט יוצא מהתנור. מגישים את זה מנה ענקית כזאת, עם גלידה, וזה מגניב, אפשר לחלוק את זה בשולחן. וכשלקחתי אותם, והתלהבתי מזה, וממש הדלקתי אותם על זה, הביאו לי משהו כזה קטן, ככה, מהמקרר. אז שואלתי, what is is? מאמי, איך היא עשתה את זה? איך עשיתי? מה אמרתי להם? I told my friends. אמרתי להם, אני בשוק. הבאתי חבר, אני מגיעה כל פעם את החברים שלי, הבאתי חברים מישראל לטעום את זה, וזה מה שאתה מרגיש לי. ולמה זה קר? ולמה התפוחים כאלה קטנים? ולמה זה קר? ולמה זה לא חם? כי זה לא תפוחים, זה קישואים. זה כזה קטן. את יודעת שעוגת תפוחים, פאי תפוחים, לרוב בארץ, לא עושים מתפוחים אמיתיים. למה? עושים מקישואים, קישואים ואז כאילו מקרמלים אותם עם קינמון וסוכר. ואז זה אותו דבר, זה פשוט it's the same. לא מכירה, אז עשינו איזה פאי תפוחים. וזהו, ואז שאלתי אותו, ממש תקפתי אותו, שאלתי אותו, מה, אתם כאילו מקצצים, אתם רוצים לקצץ בהוצאות? זה מה שקורה, ואז הוא פשוט הודה, ואמר לי כן. אמרתי, אז לא על חשבוני, לא על חשבוננו, לא על חשבון זה שמגיע לכאן כל פעם, וחזרתי לשם אחר כך, והחזירו את העוגה הישנה והטובה. אז מה המסקנה? וואי, ובן, בן ידע, בן ידע. אני ידעתי. את ידעת? ידעתי מלפני שאני... את ידעת, ואתה לא אמרת לי. לא. לא אמרת לי, כאילו, בן, נראה לי שירן בהיריון. לא אמר לי. אבל אני ידעתי, הרגשתי. מה, ושקטי יום שקטי. מה? ושאלת אותי את מקיאה, כאילו, אמרתי לך, לא מרגישה כך טוב? כן? כן, פעם אחת. טעים לך? מה קרה לך עם DJ? DJ ג'ל. די, אני לא צוחקת, קשה לי ללכת. די. הנה, בבי. הגענו לכיכר. בוא לכיכר. איזה מזג אוויר, איזה מוצק, מה זה הדבר הזה, במו הפרסק, בשל, זה ירד בעריכה. אנחנו פה בחדרה, חדרה סיטי! סתם אנחנו במקדונלד פה בתחנת דלק. ואפשר, כאילו, ירדתם כולה לשנייה, מה קניתם? פנטה אקזוטי. כן, בן, ומה אתה קניתי? תראי לי. פנטה רגילה לי קניתם.
אוקיי, תודה רבה. ראי ג'יבו, כי אני מתאמן. למרות שאסור לי גם ככה. אוקיי, ו? יש במבה נוגעת. להריונית. וקרם מגוית. לפושפושו. שוקו עם קרם מגוזים. כל אגוז. ועכשיו איפה אנחנו? בתור לדרייב תרו של מקדונלדס. אוי. אבל אנחנו רוצים רק גלידה. אנחנו לוקחים גלידה. רק גלידה. שלום. יש גלידה? גלידה. אוריו. פיצוץ. שתיים, אני לא רוצה... זה פיצוץ? מה זה? אני רוצה אוריו. אותו דבר. אז כן. ומה בן רוצה? אני לא רוצה. שתי גלידה פיצוץ. שתיים, כי טוב לא צייר, אז תביא לי איזה. את רוצה לאכול יחד? את ניגלת? לא. את רוצה לחלוק? רוצה לאכול לבד. מה את רוצה? היא רוצה לאכול לבד. אני בהיריון, סליחה. היא כאילו רוצה לאכול לבד. רגע, כמה זה? מלא. שתיהן? הרבה כסף. תעשה לנו ב-20. למה לפרוט? לא רוצה לפרוט עכשיו ב-20. שירה, נראה לי את יושבת על איזה כמה שקלים. לא, בסדר. כמסנית! התלהבתי מה-20 שקלים החדשים. עשו את זה כמו היורו. כמו 5 יורו. זה נראה כמו 50 פאונד. הנה, 50 פאונד שלי. ב-50? זה כמעט 20 ב-50? ב-50 פאונד אני אתן לך? של 20 שקל? תודה. תודה לך. תודה רבה. חי. תודה. גאונה. תודה. תודה. איך אני משוגעת. אני לא מאמין שזה קטע לי את הטיימלאפס, כי צריך את זה 23 שקלות. מה נפתח ביס? אני בעד שתפתח את האוקיוס ותפורר לנו קצת. תביא, שירה. אני צוחקת. תביא. סתם, בשביל הצחוקים. רוצה לדחוף לך את הבמבה בפנים? כשאתם צוחקים עליי שאני שמנה. אז כבר אמרתי, אני אתן לכם הצעה כזאת של אמריקאים. תקח את ההוגיות קרמוגית ותכניס לנו לתוך הגדולה. כן, וכל ההתפרות אחר כך יהיו מגעילות האלה מהקרם של ההוגית. איזה בבי, את נוסעת ישר ישר עד שהיא מגיעה לאיילון דרום. איילון דרום. אלום, איילון דרום, קח אותי לאיילון דרום. איך תעשי ככה? דסה של אהרון. מה, אין, השאר חולה. לא. לא ב-R&B. Why you gotta fight with me at cheesecake? You know I love it. בוקר טוב. אז אנחנו אימוש, מה? ודיני, בוקר טוב. אנחנו פה בגלריה של אלמוג, שזה מקום מהמם. איך קוראים לו? נווה ימין? נווה ימין. נווה ימין. הגלריה של אלמוג, ומהמם פה. בטירוף. חייתי תמיד קודם עם התואר. יש כאן ממש הכל כזה שולחנות בחוץ. ומהמם, ובפנים יש גלריה, טעים, תודה. וזהו, אז אנחנו נבלה לנו פה קצת, נראה אתכם ליצר. אהבתי את המבט של איך את מנסה להגיד דבר כזה לגוזל המתוק שלי. ועוד דקה. טוב, אתם רוצות ללכת להביא קפה ועוגה? אני לא יודעת את מי שאלת אותנו או את החברות שלה? את החברות שלי. אימא, את רוצה שאני ודניאל ניכנס להביא? לא, היא לא אמיתית. בושות. אימא. מה, זו הקלה? לא. אימא. איזה בושות. גם וגם לא. לא טוב. תשאירי אותה פה. ממו, זה מזעזע. אל תקומי לקחת קפה ועוגה, אנחנו נביא. בוא נלך להביא. לא להביא. תראו איך המקום יפה. וואי, איזה חשוך פה. יו, לא רואים אותנו. חיי. לא רואים אותנו. איזה קטע שהבנות. גם את הזרקות של הבנות. גם אני רוצה. בוא נקר. בוא נשאל. קיצר. בוא נבקש ממנה קפה. קחי, תעשי ולוג. מבקשים ממנה.
אנחנו רוצות קפה. לא מצאתי אותה. לא נורא, היא צהוב, היא מתוקה, נמצא אותה. טוב, תראו איך הכל טעים. טוב, ביי שלי. חיים, איך מקום יפה? חגג, אולי תעשי להם... בוא נעשה להם סיור עד שהם יסיימו. טוב. So, זו הגלריה. כמה בובות היו לנו כאלה כשהיינו קטנים? לא היו לנו, היו לממו. לממו. ניהל דווקא לזר על הראש. לא ראית אותו, שמתי אותו? מה זה עוזר? אני לא משכור משתו לסבר מקלט. הילד אצל ממי. הילד אצל ממי. תקשיבי, פעם כל בית הייתה לו את התמונה הזאת. זה לא בדיוק הילד הזה, הילד הבוכה הוא כאילו... זה הילד הבוכה, זה זה. זה לא אותו ילד. גם זה ילד בוכה וזה לא אותו ילד. איך הוא יפה? איזה... הנה, זה אמור להיות מעל. כן. איזה יפה זה. עוד משהו, מאמה? כן, ניכנס. אז המלצרית המקסימה הביאה לי את הזר שלה. כי גילו לה שאני קלה לעתיד. ואני מתחתנת ביוני. והנה טלי המהממת, תגידי להם שלום. אהלן, מה ענייני? מזל טוב. זה חמודה. טלי חזק, נכון? כן, יפה שלי, לך זה חזק. סבבה. תודה רבה. שלכם רק בשמחות, בשורות טובות. סוכר אני מביאה לכם. תראו איזה חמוד. מקסים. לא, פוט מקסים פה. אמא, את נהנית? ג'ורג'ט? מאוד. תודה רבה. תודה רבה. ממש אליס בארץ הפלאות. אז יצאנו מהגלריה. אמא, בואי נעשה פילים. אנחנו צריכות ללכת לחמם. חמם טורקי. לגמרי. כזה שיקרצפו אותנו. תראה, היא לא יודעת לאן היא נוסעת. אני רוצה ש... תראי. אני רוצה שיורידו לי חתיכת אור מהפנים. חס וחלילה. לא, כאילו, את יודעת, חתיכה כזאת. אבל איך האישה ממש השתגעה? כן, איזה וואי, חמודה. אני עוד לא ראיתי בריאה כזאת. אני מסתכלת, עכשיו היא דתייה, אני מסתכלת עליה מאחורה ולא נעים. הטוסיק איך שהוא הוא יושב על הכיסא. היא פשוט דרגה אותי. איזה אישה חמודה. הלו. אנחנו היינו ביום הולדת של חבר של בן. נכון? ואנחנו הולכים עכשיו להטיס קצת את הרחפן, כי יש שמש מהממת. מהמם, מאלפת. מאלפת, כאילו בשיגעון. ואמרנו שזה יום יפה להטיס את הרחפן. אנחנו הולכים להטיס אותו עכשיו. זה מה שהולך להיות.